Дом Аллада. Затья Аллада. I'm a soldier in the Israeli army. לא הרבה אנשים זוכרים את רון ארד האיש, החי, לא הסמל או התמונה. רוב אלה שכן זוכרים אותו, עדיין מכנים אותו צ'וקו, השם שדבק בו מאז שהוא היה חניך בפנימיה הצבאית, ועד לאותו יום מר ונמהר, לפני 25 שנה, היום שבו הוא התיישב במושב האחורי של מטוס פנטום, המרי ולא חזר. לפניו במושב הקדמי ישב הטייס, אישה אבירם, שיספר כאן את סיפורו לראשונה. אישי היה הישראלי האחרון שראה את רון ארד, כאדם חופשי. אני בעבודה שלי, בכלל במילואים, ובסביבות 11 אני מקבל טלפון אם אני רוצה לבוא לתקוף, יהיה נחמד, תבוא. אנחנו נמצאים כל הטייסת ביום עיון בחצור, ראינו את מפקד הטייסת ואת סגנו מדברים בשקט ככה ביניהם, ואז אני באופן אישי הבנתי שכנראה מדובר באיזושהי משימה שהיא חריגה. ב-16 באוקטובר 1986 הגיעה הפקודה לטייסת. עליכם לתקוף היום, בשעה 3:45 אחר הצהריים, מטרות מחבלים באזור צידון. היעד לתקיפה, מספר מבנים ששימשו את ארגון פאטר. המשימה זה לתקוף מחנה אימונים של ארגון מחבלים, דרומית-מזרחית לצידון, על איזושהי גיבה, פועלים. תדריך רגיל, הסברים על המטרה, איפה מאיפה ניכנס, באיזה נתונים. רון ישב בשמאלי והוא היה קצת עייף ומנומנם, ואני בשלב מסוים ראיתי שהוא ככה לא כך מקשיב, נתתי לו איזה מרפק ואמרתי לו, צ'וקו, קום, יש פה תדריך, צריך להקשיב. בזיכרון שלנו הוא צעיר לנצח, אבל רון נולד כבר לפני 53 שנה בהוד השרון. הוא התייתם מאביו, דוב, בגיל 13, והלך ללמוד בפנימיה הצבאית. בתום הלימודים התנדב לקורס טייס, אותו סיים בהצלחה בשנת 1978. כחצי שנה אחר כך הוצב כנווט בטייסת הפטישים, טייסת פנטומים, בבסיס רמת דוד בצפון. אנחנו היינו חברים מאוד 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 קרובים. למעשה הכרתי אותו לראשונה בקורס טייס. כבר במפגש הראשון שלו איתו יכולת לחוש שמדובר בבן אדם שונה וחריג בנוף. הוא תמיד היה מגיע בשנייה האחרונה. החולצה שלו הייתה תמיד חציה בחוץ. נעליים אף פעם לא מצוחצחות כמו שצריך. ובשל העובדות האלה הוא גם לא בדק אותנו אף פעם בצורה רצינית בתור ממקף. אני מניח שבגלל זה קראו לו צ'וקו, הוא היה באופן עקרוני קצת מצ'וקמק. רון התקדם וצבר ניסיון כנווט בטייסת. אחרי תקופת שירות יצא ללימודים בטכניון. הוא היה סטודנט להנדסת כימיה ביום שבו נקרא אל הטייסת ויצא לתקיפה שבה נפל. בטייסת גם קראו לו חתול השפטות. זה מין יצור כזה שתמיד נופל על הרגליים. זאת אומרת, איש מבריק, מאוד חכם. נווט מעולה, כשאני מגיע לטייסת, אז הוא בשבילי דמות ומופת לחיקוי. קצין על, כזה שכשדברים מסתבכים בטייסת, אז קוראים לו לעשות את התכנונים ושיפתור את הבעיות. ב-16 באוקטובר 1986, כשיצא למשימה ממנה לא חזר, היה רון נשוי לתמי ואבא ליובל, אז בת שנה. שלושתם גרו כאן, בשיכון המשפחות, בבסיס רמת דוד. למדנו את המטרה. עם סיגריה, עם טיים, על הדשא. יצאנו למטוס וחיכינו שם המון זמן. היו לי הרבה דיבורים עם רון בקטע הזה של נמרי, לא נמרי, כן נמרי, לא נמרי. אמרתי לא נמרי, הוא אמר לא נמרי. כתובות, נוריות, בריאות, טלפלים. היום בסדר. אמרנו בסביבות 4:15, משהו כזה. ראינו את המטרה מיד, עוד מהים. הזוג הראשון נכנס לתקיפה. אני בזוג השני, מסתכלים עליו, מגנים עליו, מחפשים שאין שיגורים מהקרקע. תוך דקות מעטות אנחנו גם יוצאים שוב מהגובה, בשקט, מהים, מתקרבים אל אזור המטרה, קצת מדרום, מזהים את המטרה, וצוללים עליה ותוקפים אותה. היה מזלת על המטרה. אבל אז הייתה לי תחושה לא נוחה. אני מוכרח להגיד שכל חיל האוויר דרך המזלת מסתכל עליי. ושאני מייצג פה טייסת וצריך לעשות טיפ-טופ את הכל. אין לי שום בעיה למות, רק לא לעשות פשלה. כרגיל, אתה יודע. התסביך שלנו. אצלי זו הייתה תקיפה מבצעית ראשונה. יש המון דריכות, המון איזה שאני אכוון נכון, שאני אשחרר למטרה בדיוק.
שאני לא אפשל בטיסה הזאת. אנחנו אחרי כמה סיבובים נכנסים ליעף, נכנסים בכניסה שמאלית כלפי צפון, נכנסים תלול כמו שצריך, רק מה, הכוונת מפתיעה אותי, ואני לא ראיתי אותה. נכנסתי למטרה, המטרה הייתה לי בחלון, בלי כוונת. אני יושב יחסית קרוב מאוד למטוס של אבירם וצ'וקו, ומתחיל להוליך את הכוונת למטרה, מתרכז. עצרתי את המטוס עם הסטיק בדחיפה קדימה, הכוונת התייצבה טיפונת מעל המטרה, ובדחיפה קלה שחררתי את הפצצות. זאת הייתה כנראה השגיאה שאני עשיתי. הפצצות התחילו ליפול, מכיר, אתה מרגיש בכנפיים את הטיקים האלה של נפילה, ובערך באמצע הסטיק, בום. אני פתאום רואה בזווית העין איזשהו הבזק. אני עוד לא יודע בדיוק מה זה, אני ממשיך להתרכז בכוונת. היה ברור לי בדיוק מה קרה. כשאחת הפצצות התפוצצה, המרומים לא סיפקו את ההגנה הנדרשת. אני שובר חזק עם המטוס שמאלה ומפיל את הכנף כדי לראות מה זה, ואני רואה כדור אש רץ לאדמה. בתוך שנייה אני איבדתי את ההכרה. דרך איזה בלקאוט, אני רואה שהאווירון עשה נעמד, עפו לו כנפיים, עפו לו משטחים, הוא הפסיק להיות אווירודינמי ונעמד ב-600 קשר, ואני, לאט לאט העולם שלי הפך שחור. ואז אני בעצם מדווח שאני חושב שאחד שלי נפגע. יש דיווח ראשון שאומר שמישהו ראה פיצוץ. ואז מיד ברור לך שמשהו קרה, הרי אתה יושב בתא, אתה לא יודע בדיוק מה קרה, אתה לא רואה את התמונה, אתה לא רואה את המטוס. אין לך פחות או יותר מושג מדויק, אתה מבין שיש פה אירוע. אני הייתי בטוח שאני מת, שנהרגתי. לא נקדתי בשום פעולה כי אני כבר מת. ישבתי מכונס בתוך עצמי. אני זוכר שאני חושב על אמא שלי. 20 שנה הייתי בלי אמא, ואני חושב, הנה, אני הולך לאמא. אני מרגיש שאני שוכב על הגב ומסתכל כלפי מעלה בנוצות כאלה, מעננים לענני נוצות. משהו זוי לחלוטין. אני עולה שם אימא, אני מרגיש מת. ואז אני בעצם פונה חזרה לכיוון המטרה, כדי לנסות ולראות בכל זאת אולי בקשר אני אשמע אותו, אולי אני אראה מצנחים. ומה שמוציא אותי זה פתאום מישהו מושך לי בכתפיים. אני מרגיש שזה, אני מסתכל מי זה מושך אותי, זה המצנח. בבת אחת אני חוזר למציאות, מלפניי אני רואה ים, וגשם של שפרי מטוס חולף אותי בדרך למטה. אני מסתכל למטה, אני רואה את המטוס נכנס באדמה. מחפש את צ'וקו, מחזיק ככה את המיתרים, מסתובב, צ'וקו מאחוריי עם הגב אליי. קצת יותר גבוה. צועק לו, הוא לא עונה לי. ואני רואה שהוא במין תנוחה כזאת שכאילו מתעסק עם משהו בחגורה. אני רואה אותו מהגב, אבל אני רואה שהוא כאילו עם הידיים מתעסק משהו קדימה. חשבתי, אולי הוא מוציא את הרינה בשביל לדבר איתי ברינה, כי הוא לא רוצה גם לדבר איתי. אז הוצאתי את הרינה, קראתי לו גם ברינה. המשפט הבא זה שאנחנו שומעים את הטייס מדווח שאני נטשתי ויש שני מצנחים. ואחר כך התחלתי לרוקן את הכיסים. לזרוק, לקרוע ולזרוק את כל מה שהיה עליי. ואחר כך התחלתי להסתכל למטה, לראות לאן אנחנו הולכים להגיע. ומתחתיי היה כביש שהוביל לכפר, ועל הכביש הזה היו אמבולנסים, והיו טנדרים שמאחורה עמד בן אדם עם נקלה, וירו עלינו גם על המצנחים. בטייסת כולם במבצעים, דממה. כולם מאזינים לקשר במתח רב. וכמובן שהדבר הכי חשוב לנו זה לדבר עם הנוטשים. והקטע הוא שאין לנו קשר עם רון ארד. הוא לא מוציא אף מילה. הסתובבתי דרומה, ראיתי שיש שם ואדי מאוד עמוק, והתחלתי לגלוש עם המצנח, משכתי את המיתרים הקדמיים, וניסיתי לכוון לתוך הוואדי. באותו רגע התחלתי לגלוש יותר מהר, צ'וקו נשאר מאחוריי גבוה מצפון, ואני חושב שהתקדמתי איזה 300-400 מטר על הקרקע. הצלחתי להגיע לתחתית של הוואדי. ראיתי שכולם רואים לאן אני נופל. הרגשתי שעל הקרקע יש לי אולי דקה
להתארגן להתחבא עד ש... באמת בתוך הוואדי, שאני בתוך סבך נוראי. 2 מטר גובה פטל. אני מוריד את הציוד. אני יודע שמכל הצדדים שלי יש חבר'ה שיורדים לתוך הוואדי לחפש אותי. היה לי פחד מוות. אני ממש שקשקתי. הפש לי היבש, הברכיים רעדו. החלטתי, תוך כדי זה שאני מתחיל לשמוע יריות וצעקות בערבית, שאני עושה את עצמי מת או פצוע, שיסחבו אותי על הכתפיים למעלה, ככה אולי אני גם אזכה ליחס יותר פחות אלים. ואז אני פותח את הרינה ואני אומר שאני על הקרקע. אני שומע שהוא אומר שיש אנשים שמתקרבים, ואני אומר, אני אכנס ליף מהיר ועשה בום על קולי כדי בעצם להפחיד. אמרתי לו שאני ואדי אחד דרומית למטרה, הוא עושה בז, ובבז הזה אני אומר ברינה, תמשיך, תמשיך, זה טוב. אנשים ברחו, פשוט ניקה סביבי את השטח, והפסקתי לשמוע קולות. והתחילו לזרום מטוסי קרב, ה-16, הם ניסו להפחיד ולהרחיק את המחבלים, שברור היה שהם כעת זורמים מכל הכיוונים, הרי אי אפשר להסתיר, זה עוד היה אור יום. אתה מעלה עוד מסוקים, אם זה היה יסעור, או אם זה ענפה, שזה יובל 212. אחר כך אני מראה עם שני צפאים זה קוברות שאמורות לתת סיוע קרוב, אם צריך, באותה משימת בידוד, שאף אחד לא יתקרב לאזור המחולץ. הדבר הראשון שאמרו לנו, רוצו לראש הנקרה, תעלו צפונה, תחברו למסוק החילוץ, ענפה, והוראות בהמשך. מה שאני זוכר, תחושות אישיות, זה שהם מסתובבים בים, מזרחית לנו קו החוף, עם כמות ירי בלתי רגילה. פשוט... עומד לו נד של נוטבים ומקלעים כבדים וכמו מופע זיקוקים שאינו נגמר. כמות הירי ברמה אישית היא נורא מפחידה, כמובן. אנחנו מקבלים הנחיה מהשולט. תשאירו את המסוק חילוץ במעגל המתנה, כנסו לאזור הנטישה. היה בלגן אדיר בקשר, היה בלגן לא נורמלי, באמת. כולם דיברו עם כולה, שומעים שמדברים איתו, עוד לא שמענו אותו. ופתאום אנחנו שומעים אותו על הקשר. בקטע הזה אני קראתי לצ'וקו בצורה סיסטמטית כל רבע שעה בערך. באזור 6:30 התחיל השקיעה, אור אחרון כזה. התחיל רעש של מסוקים. עשיתי ככה חור לשמיים. הדבר הראשון שראיתי זה קוברה. בדיוק אז הוא אומר, אני שומע אתכם. ודרך אגב, היה צריך באותו רגע פשוט לעצור את כל הרעש האדיר שהיה בקשר, ואז אני אומר, כולם שקט מעכשיו, רק אני ואווירה מדברים. ופתאום שקט. והם התחילו להסתובב מעליי ואמרו לי שעוד מעט במסוק חילוץ. בדרך אנחנו מנסים ליצור קשר עם מי מהטייסים בעזרת הרינה. אין מענה, אין תגובה. הדלק כבר התחיל ללחוץ אותנו. אנחנו מתחילים לשאול מה קורה עם הענפה, כי אנחנו שומעים שהיא מתחילה איזשהו תהליך של חבירה, והיא לא מגיעה, אנחנו בכלל מצליחים לראות אותה. פעם היחידה שהצלחנו באמת לשמוע מי מהשניים זה כשאווירה מונה בקשר, ואני מפעיל אותו ומבקש ממנו שיספור וישמיע קולות, כדי שנוכל להתביית אליו. מבקש ממני לספור עד 10, אחר כך מ-10 עד 0, אחר כך מ-20 עד 30, אחר כך מ-40 עד 60. וכנראה לא הולכה אליי בכלל. ויש מין תחושה של זה לא טוב. אנחנו, משהו עכשיו חייב להתקדם, אחרת זה ילך לכיוון רע. ואז התחיל אלמנט של לחץ מלמטה, מאווירה. כי הוא התחיל לדבר על זה שהוא שומע קולות. אני שומע, מתחיל לשמוע דיבורים ממש, הדה וחד, הנה אחד. אז אמרתי, עד הוואחד, מה, הוא נותן לו מחסנית או שהוא ראה מישהו? אתה
הרגע הזה של נטישה לתוך סביבה עוינת שבתוכה ערב רב של מחבלים מכל מיני ארגונים זה רגע קריטי, כי בדקות הגורליות האלה אפשר עדיין להגיע לטייסים לפני שהמחבלים מסביב מבינים מה קורה, ובדקות האלה מודים בחיל האוויר היו לא מעט כשלים. מסוק החילוץ בכלל לא היה באוויר, הוא סיים את הדלק שלו וחזר לנחיתה. שאר מסוקי החילוץ המתינו לאישור, ולבסוף קיבל רק אחד מהם אישור. אז לא בדיוק ברור מה קרה. כנראה שמסוק החילוץ קלט את מכשיר הקשר של הטייס דרך תחנת ממסר, ואז המשיך לטוס לעבר הממסר במקום לטוס לעבר הטייס שנטש. בשלב הזה נדרשה מחשבה יצירתית. ואז אוהד, הטייס האחורי של אופר, שהוא בעצם גם הבחור הכי צעיר במבנה, מציע לאופר שנוציא אותו לבד. איך שהוא אמר את זה, אני מבקש אישור. ומה שהחריד אותנו כמעט, זה שהתשובה הגיעה מהר. אומיה, אם אתם יכולים לקחת אותו על מגלש, קחו אותו ועופו משם. ואז החלטתי פשוט לבוא במעלית. זאת אומרת, לעצר מעליו ולרדת כמו מעלית לאט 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 למטה. הם עברו מעליי, נדעתי להם טופ, הם הבינו בדיוק איפה אני נמצא. מאחוריהם עלה ירח מלא של סוכות. בשלב הזה כל מאמצי החילוץ מתמקדים באווירה. המחלצים אינם מודעים לכך שרון ארד נמצא בשטח. מה שהטריד אותי דווקא זה מהירות כל כך נמוכה של מסוק, יחסית הוא נורא קל לפגוע בו. אני כאילו שמח בחלקי שאני רק צריך לטוס מלמעלה ולחפות, ומי שעושה את העבודה השחורה זה המוביל. אני עוד קצת מנמיך, ואז פתאום שומעים מין בנק כזה, נקישה של כאילו ברזל בפח, ומיד אני מרגיש שהגעים של המסוק, משהו קרה להם. הוא מודיע לנו שהוא חטף פגיעה, וכל מה שאני אומר לעצמי, תהיה מספר שתיים טוב, שב עליו, תחפה, תראה לאן הוא הולך להתרסק, כי הגעים קשים יכול להיגמר בגעים תקועים. בשלב מסוים, בקטע הזה של הם מתחילים להיכנס אליי, פתאום שניהם, אחד אומר נפגעתי או משהו כזה, הם עוזבים כלפי דרום. מה שעבר לי בראש זה, תלווה אותו צמוד, אותו אתה מכיר, את הקול האנונימי שלפני רגע שמעת מלמטה, שאמרו לו לטפס על הדופן, והוא אומר, אני לא מצליח לטפס, זה תלול מדי, או מי הוא בכלל, אני לא מכיר אותו, אלא אני מכיר. ועכשיו אני מתחיל לחשוב מה אני עושה. מה שצץ לי בראש מיד זה מספר 2. אבל מספר 2, קרי המסוק הבן זוג שלי, באותו רגע ממש מודיע לי שכל החשמל בתא הטייס שם נחבא. בקטע הראשון זה נשמע כמו הפסקת חשמל כללית, הכל נהיה כזה וחושך מוחלט. אסף בקור רוח מדהים מוצא את הלחיץ בפאנל שקפץ, מחזיר אותו למקומו ואנחנו חוזרים עם חשמל. ואני לוקח על המקום החלטה ומוציא בקשר אליהם את האמירה 2, אתה כבר ילד גדול, תישאר כאן ותוציא אותו. המילה שהוא משתמש בזה, אתה ילד גדול. מקפל בתוך זה את התחושה שכנראה הוא יכול להסתדר. אחרי דקה, שתיים, שלוש, אחד מהם חוזר ואומר, טוב, אנחנו נשארנו אחד ואנחנו ניכנס. ואז השארנו את המטוס, עכשיו אנחנו עמוק בתוך הוואדי, צד ימין דופן קצת מוארת עם ירח, צד שמאל מעלינו נמצא יישוב שיורה. עכשיו אתה רואה שכל הנוטבים עוברים מעל הראש. לוקחים סימנים בצידי הוואדי, שהוא אומר טוב, כדי להבין איפה נכון לעצור, ומודיעים שאנחנו באים להקפה האחרונה לנחיתה לידו. הגישה הראשונה נראתה מאכזבת, היא נראתה מאוד גבוהה. הגישה השנייה, אני אומר, יותר טוב, אבל עדיין אני לא יכול לקפוץ כזה גובה. נעמדו משהו כמו 10 מטר מולי, ואז קמתי ונפפתי להם, ואז הם באו. באו, והמגלש בא, ונעמד לי ככה מול הפנים. במרחק מטר אולי ממני. הדבר הבא שאני זוכר, זה כשאני מסתכל ככה, בזווית העין פה למטה, אני רואה איזה גוף שחור, שפוף, יוצא בזינוק, במין ריצה שופה כזאת, מהפינה של, של השן סלע הזאת. בלי לחשוב פעמיים, חיבקתי את המוט ש... מחזיק את המגלש. ואז אני שומע אותו צועק, סע. ואמרתי גם ברינה סע, ואז הסתכלתי למעלה, נפתחה
נפתח כזה חלון בקוקפיט, מישהו יסתכל עליי, נסגר החלון, לא נוסעים. כמה זמן יכול בן אדם להחזיק תלוי על מגלש? בן אדם, ארבעה צול צינור. התייעצות. אורנגוטנג לא מחזיק ככה. התייעצו, אם אפשר ככה בכלל לטוס, המון זמן. ואני לא מסכים. דילמה בתוך התא, כן להמריא, לא להמריא ככה, אסף שיושב מאחורה, לא רואה מה קורה. ואז שומעים דפיקה על הפח של המסוק. פעם פעם. סע! בסוף הם החליטו שזה בסדר, עלו הנחית כלפי מעלה. זהו, כבר הרגשתי בארץ. עולים במעלה המדרון של הוואדי, ולאט לאט הולך ונגלה אורות של כפר מעלינו. אנטנה טלוויזיה משמאל, אנשים למרפסות, תאורת רחוב שמהירה אותי, אני זוכר לפרטי פרטים את הרחוב הזה. כי זה היה כמו נצח. והחשש הגדול ביותר פה זה שאני רואה אותו חוטף כדור, הוא פשוט נופל. ואני צורח שם לאבי, מה קורה, מה קורה, ואבי קודם הדלת פתוחה. הוא אומר לי, זה בסדר. בשלב מסוים גם ירו עלינו איזה צרור אחד בדרך, ואז הם ייצאו. וכל הזמן מדברים בינינו, מה עושים עכשיו? הרי ברור לגמרי שהוא לא יכול להחזיק עד הרבה זמן, הוא ייפול. אנחנו מחליטים לנחות על החוף, בתוך מתחם של חוות נפט, בשפך של הזהרני. ואני מנמיך לשם. הם ריחפו בגובה 2 מטר, אני קפצתי את ה-20 סנטימטר שהייתי צריך. רואה אותו לאט לאט, כאילו צועד אחורה מההליקופטר, ואז אני נוחת לידו. לוקח נשימה עמוקה, עשינו את זה. ובאותה השנייה חולף צרור 0.5. אבי, סולם, הידיים. שיחזור מהר חזרה למגלש. בוא, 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 מהר. הם ירדו לחצי מטר, התיישבתי על המגלש עם הטוסיק, עם הגב לכיוון הטיסה, חיבקתי את אותו מוט שקודם חלקתי מהצד, חיבקתי אותו עכשיו, נשענתי עם הכתף על המסוק, ונסענו. אנחנו לקראת צור, אנחנו מזהים איזה אזור ממש ממש נטוש כזה, אין כפר, אין אורות. ובהחלטה משותפת הוא החלטים שאנחנו נעביר אותו לענפה. הוא גולש לנחיתה, ואז אני רואה עוד אור אחד בא, ענפה. הדבר הבא שקורה, פיצוץ פה של RPG, ואני מסתובב את הראש שני, אני רואה פיצוץ פה של RPG. וזה כזה, כשאני מסתובב את הראש לכאן, אני רואה את הניצול, אני מזהה את הפנים. פעם ראשונה, ואני מלמל, לחכמון, בואנה, זה אבירם. כאילו, עד עכשיו יש עצמם מורת שאני... אבירם היה מדריך שלי בקורס טייס, אני הייתי חניך גרוע בפוגות, אז זה היה פוגות, והוא היה מין מדריך הבאי כזה, והרצתי אותו, מכל הבחינות, כמדריך, כטייס. בכל אופן, אבירם מתיישב חזרה למגלש, בדיוק כמו שישב קודם, ואני אומר לאסף, תשמע, אנחנו חוזרים הביתה, לא עוצרים בשום מקום יותר. נגיע לארץ, נוחתים אחרי הרגל של הפיל, של ראש הנקרה, אנחנו נוחתים שם על איזה רצועת חוף. הבן אדם כמעט נופל מהמגלש, נשכב על הגב, אני בטוח שהוא בבית ההכרה. מי שבמצוקה יש לו כוחות גדולים, אני ראיתי את זה, אני באותו יום חוויתי כוחות שבחיים לא היו לי. עכשיו הם נסו ואני קרסתי כמו, הוציאו לי את האוויר, הייתי באדמת ישראל. נגמר האדרנלין, לא יכולתי לעמוד על הרגליים. הענפה נחתה לידי ובא המכונאי מוטס לעזור לי, גרר אותי למטוס, נגמרו לי כל הכוחות. כאן בבסיס רמת דוד מנסים להבין מה קורה. מהתמונה שמצטיירת עולה שישי, הטייס, חולץ בשלום, ושרון הנווט חסר. ישי נלקח לבדיקות בבית חולים, ואחרי הבדיקות הוא מצטרף לתחקיר כאן בבסיס. בסוף התחקיר הזה מתארגנת משלחת קטנה מהטייסת אל הבית של רון, בבית בשיכון המשפחות, תמי ויובל עדיין לא יודעות דבר. תמי התקשרה פעמיים במהלך אותו ערב לטייסת ושאלה איפה רון. בפעם השנייה שהיא התקשרה, מפקד הבסיס אמר לי, טוב, בוא ניסים, נלך להודיע לה, צריך להודיע לה.
ואני זוכר היטב את התמונה שבה אנחנו עומדים בפתח הדירה שלה בשיקום משפחות. היא פותחת את הדלת, יובל על הידיים שלה, והיא מיד כשהיא ראתה אותנו היא הבינה שמשהו רע מאוד קרה, כי היא חיברה את זה לשתי שיחות הטלפון שהיא עשתה קודם ואמרו לה שרון עוד לא הגיע. היא כמובן מיד פרצה בבכי. לא ידענו מה להגיד לה, למעט המשפט הפשוט, רון נטש בלבנון, ומיד אחרי זה היא ירתה לעברנו צרור של איזה 10-12 שאלות, ולא ידענו לענות עליהן. שאלות כמו למה זה קרה, איפה זה קרה, מה בדיוק קרה, למה לא מחלצים אותו. לבסיס הטכני בחיפה מגיעים מסוקים רבים, כוח של יחידות מובחרות מוקפץ למקום ומתחיל להתארגן למבצע חילוץ גדול. אנחנו נוחתים שם, אנחנו מגלים שנראה כאילו שפרצה מלחמה. כשהרעיון הוא להוציא את רון, להוציא את רון. תופס אותי איזה חייל ביד ופשוט רציתי דרך המבנים השחורים והחשוכים שם, צריפים כאלה מוזרים וזה, והוא דוחף אותי לתוך איזה צריף. מחושך כזה, ויש עוד מהצעקות של השעתיים קודם בזה. הדבר הראשון שאני רואה באור מולי, זה את הרמטכ"ל. ועל הקיר מלא מלא מפות, ומאחוריו מלא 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 קצינים. חדר קטן, צפוף, כולם מדברים עם כולם וזה. הדבר הבא שהוא אומר לי, הוא אומר לי, שלום, אני לוחץ את היד, אתה יכול להראות לי איפה זה היה? ואז נפל לי הסימון. מה שזה, חרב קדמי, אחורי, זה פנטום, מוצאנו אחד, יש עוד אחד. ואז, אחרי שהוא אומר לי, אתה יכול להראות לנו איפה זה היה? אני יכול להראות על המפה, אבל אני חושב שלטוס לשם אני אדע בדיוק איפה זה היה. ועכשיו אני מחכה לשמוע, אתה אומר לי, לא עשית מספיק. כאילו, מה שהסטנריו שאתה בניתי אומר לי, מצוין. מאחוריי מופיע מפקד טייסת, אפרים סגולי, ככה אומר לי, סגולי, ואז אתה אומר, קח אותו. רוצו מהר להליקופטר, והוא יסביר לך בדרך. וכוחות קומנדו וסרט גולני עולים למעשה ליסורים. צהל מכין פעולה קרקעית שגם המטרה שלה תהיה לנסות לבודד את המקום שלא יבואו כוחות. התחילו כל מיני מחשבות במטה, באנשי המטה הכללי והכל. אולי נביא איזה כוח משימה רציני, אולי נביא איזה גדוד לשם ונכבוש את השטח. רצים למסלולים שם איפה שהליקות פרימונדים, אומר לי סגולי, ממרים עכשיו, עושים דרך מטולה לכיוון הנקודה, אתה תצביע לנו איפה הנקודה, ואנחנו נביא לשם את היסורים. עכשיו, טסים ב-1500 רגל, אי אפשר לטוס יותר גבוה, ואני רואה על כל גבעה ועל כל קטע כביש שהוא טיפה, יש לו שליטה, עומד טנדר עם מקלה כבד על הבגז שלו מאחורה, ויורים עלינו כמו מטורפים. המטוס מטלטל מהפיצוצים מימין ומשמאל, והפיצוצים חודרים את הקסדה ואת הקשר. הכל, אין על מי לכוון, רק עלינו. ואתה יודע, מצבים כאלה, אתה חושב שלא רק שאתה לא בטוח שתצליח להוציא את האנשים שלך, אלא זה יכול להתפתח עוד למשהו הרבה יותר חמור. הם היו מפילים שם יסעור, אז זה נהפך באסון הרבה יותר גדול. בכל אופן, הגענו לנקודה, אני אומר, סגולי זה פה. סגולי הודיע אחורה, בקשר, אין טעם להכניס יסורים, רמת הסיכון גבוהה מדי. הוריד שם כוח, ממש כוח לוחם, גדול, דנו בזה והחליטו שלא הולכים על זה. כל המטוסים האלה באוויר, שהיו מעליו, אפשר היה לחלץ את רון ארד. הסבך בלבנון, והבולדרים בלבנון, והוודיות בלבנון, זה לא מצב שאם מישהו נכנס פנימה והסתתר, אתה לא תמצא אותו אם הוא לא יעזור לך. טייסים מתמקדים בחילוץ הטייס שמדבר איתם, אבל מישהו זוכר בזמן הזה שגם רון ארד נמצא שם? יכול להיות מצב כזה שבו העיסוק בטייס שמדבר לקח את כל הקשב.
אבל לנו בתא יש תמונה שכמובן זה שניים. יכול להיות שלאותם מסוקים מחלצים לא הייתה את התמונה שלמה, ובכל מקרה לא ידענו לאן לשלוח אותה. אנחנו עשינו את מה שעשינו, אבל המזל שיחק פה, התושייה של אבירם שיחקה פה, ולי זה הספיק, אני מודה. אני... זאת אומרת, הלב יוצא למה שקרה לרון, אבל באותו רגע אני לא חשבתי על זה. עד היום לא ידעו מתי לקחו את רון הרד. זאת אומרת, האם מיד הוא נתפס? האם אחרי חצי שעה, שעה, ברור לנו שהוא היה בחיים והוא היה בסדר? רון נתפס משהו כמו דקה אחרי שהוא נגע בקרקע. הוא נחת קרוב מאוד לכביש, באוויר עוד כולם רצו אליו ונפסו אותו מיד. זאת אומרת, מי שרצה להוציא את רון, זה היה צריך להיות סיירת, לא מסוקים. אנחנו יודעים שהוא היה פצוע עם נפילתו. ואנחנו גם יודעים שבסופו של דבר הוא נתפס על ידי כפריים שהסגירו אותו לכוחות אמל. והוא נלקח על ידי אמל למתקן חקירות שלהם באחד הכפרים הקרובים, נחקר שם. בשלב יותר מאוחר הוא עבר לבקע הסורי. אני חושב על מנת להרחיק אותו מיכולת אופרטיבית ישראלית. מבחינתנו בימים הראשונים, בחודשים הראשונים, זה, יש איזושהי תחושה נוחה בטייסת, כי אנחנו יודעים שג'יבריל מחזיק אותו, אנחנו יודעים שיחסית עם ג'יבריל יש ערוצי דברות, תחושה שתכף יש עסקת החלפת שבועים ותכף רון חוזר הביתה, שבו בשקט, עוד רגע רון מגיע. אנחנו יודעים שעד הלילה של פעולת צהל במיידון, אנחנו יודעים באיזה כפר הוא הוחזק, אנחנו יודעים באיזה בית הוא הוחזק, אנחנו יודעים באיזה משפחה החזיקה אותו, אנחנו גם יודעים שהוא נמכר. ומוסטפא דיראני שכר בו. אני יכול לומר לך שנבדקו הגרסאות באופן חד משמעי של חלק מהשומרים, השומרים האישיים של רון ארד. חלקם הובאו אפילו לחקירה בארץ. וגם בחקירתו של מוסטפא דיראני, זה שהם סגרו אותו בחדר, באזור שאיננו רחוק מאזור מיידון, יצאו לעניינם, חזרו, ורון ארד לא היה בחדר. כשמוסטפא דיראני לקח את רון איתו לחיזבאללה, או למשמרות המהפכה כמו שקראו להם אז, כבר היו מוכנים לשלם את המחיר, אבל כבר המחיר היה עוד יותר גבוה. וככה משכו את זה במין תחושה שהוא חי ויש זמן. שזו הייתה טעות גדולה. מסלול שפוספס היה המסלול שבו בסופו של דבר אמל הציע עסקה של, אם אינני טועה, $3 מיליון, ומספר עשרות או מאות של אסירים, כולל פלסטינים, ומספר אסירים לבנונים שישראל אז החזיקה, ותמורתם הוא היה מוכן לשחרר את רון ארד. אלא שיצחק רבין, זיכרונו לברכה, היה תחת טראומת עסקת ג'יבריל. הביקורת שהושמעה על יצחק רבין כתוצאה מעסקת ג'יבריל, כמות המחבלים שהוחזרו תמורת החיילים, שגם אז היה ויכוח אם זה חיילים שצריך לשלם עליהם מחירים כאלה, בסך הכל הדברים לא השתנו עד עצם היום הזה, הרתיע את רבין מלקבל החלטה. היו ידיעות של איראנים ששמעו שבכלא באיראן יושב טייס ישראלי. אני חושב שמדינת ישראל צריכה להמשיך לעשות מאמצים, להביא מידע מעלה בגורלו של רון. אני לא אופטימי לגבי גורלו של רון. אני כבר לא מצפה שרון יחזור אלינו בחיים. אני מקווה שזה כן יקרה, אבל אני ריאלית, אני לא מצפה שזה מה שיקרה. אבל אני חושב שיש איזשהו חוב של המדינה לנו, ללוחמים ולמשפחה. לפחות שנדע, נדע מעלה בגורלו. זה אחת התעלומות אולי הקשות ביותר והמתסכלות ביותר. של ארגון מודיעיני, יש לנו ארגונים מודיעיניים מפוארים, גם המוסד, גם השבק, שמסוגלים לעשות דברים דמיוניים, ובסופו של דבר חייל נהדר, אנחנו לא מסוגלים לפחות להביא מידע מודיעיני קשה, מידע מודיעיני מעומת, שיבוא ויגיד מה עלה בגורלו. האם יכול להיות שהיום, 25 שנה אחרי, רון ארד בן 53, חי, נושם ומוחזק איפשהו? סיכוי יש. אנחנו מכירים מקרים שנתגלו אנשים במלחמת העולם השנייה. נכון שזו סיטואציה אחרת, אבל זה לא בלתי אפשרי
שרון ארד עדיין חי. I'm a soldier in the Israeli army. The first station flight in the Kurama Mixta. Not all the aircraft is engine, it's all the hydraulic systems. And we studied at Russia when I was in university. We studied the first year of mechanical engineering. לא, הוא לא הלך לנו לאיבוד באותו ערב, הוא הלך לנו לאיבוד הרבה יותר מוח. ועל הקטע הזה יש בעצם שאלה גדולה, למה לא הצלחנו כמדינה? עכשיו זה כבר לא צבא, זה כבר תהליך אחר, כמדינה להחזיר אותו אלינו. ומכאן אני בעצם מקיש את אותה המסקנות לגלעד שליט ואומר, מדינה, מדינה, כל עוד את יודעת, תעשי. יכול להיות שאחר כך לא תדעי. אני אומר, לקחת את כל האסירים הפלסטינאים שיושבים היום בארץ, וחד צדדית לשחרר את כולם. לכו הביתה. אחרי יום יחזור גלעד שליט, ויהיה פה הרבה יותר טוב באזור הזה. במלחמות, לפעמים מנצחים, לפעמים מנצחים פחות, ולפעמים אתה משאיר אנשים בשטח. ואני חי עם הדבר הזה שמלחמות קורות, ולפעמים אנשים לא חוזרים הביתה, ולפעמים אפילו לא יודעים איפה הם. לא חלמנו שזה יהיה כל כך הרבה זמן. אני מתאר לעצמי שאף אחד לא בילל ולא חלם. טעות קשה. כולנו עשינו קצת שגיאות. אבל אני חי עם השגיאות שלי למרות שהתוצאות שלהם הן קשות. אני עשיתי שם שגיאה מקצועית. שהיו לה השלכות מאוד קשות, אבל אני אומר לעצמי כל הזמן, עשית את הכי טוב שאתה יודע. רק מזל לפריד ביני לבינו. אני הייתי שלם בגופי, והוא כנראה לא, הוא נפגע מהנטישה. אתה חושב עוד לפעמים על הלילה, הוא מה יכולת, מה אפשר היה לעשות אחרת? כמובן. עוד מופיע לי בחלום. המון. כן. איך הוא מופיע? הוא מופיע כמישהו ש... בדרך כלל כמישהו שכבר נמצא בארץ, ואני רק רוצה לסגור אותו את הפרטים. מה קרה ואיך קרה? עושים תחקיר אחרון. בסודי סודות, כי משום מה הוא מסתיר את זה שהוא חזר. זה רון. בשקט. כן. הוא עוד שוקו? הוא תמיד שוקו. רון זה מאז הנטישה רק. כן. גם בחילוץ קראתי לו צ'וק, הוא לא רון. הוא לא ענה. לא. במבחן של התוצאה הסופית לא עמדנו. 25 שנה חלפו מאז אותו לילה, ורון עדיין לא איתנו. היה פה סיפור של חילוץ מופלא, אבל בסופו רון נשאר על הקרקע והסיפור לא נגמר, אין לו לא קבר, ולא מצבה. האם רון ארד חי? רבים סבורים שהוא כבר לא בין החיים, ספק אם אי פעם נדע מה עלה בגורלו, אבל הנחמה היחידה היא שאולי למדנו את הלקח. אולי החשש שגורלו של גלעד יהיה דומה לגורלו של רון, הוא שהביא את ממשלת ישראל לשים סוף לשבי הארוך של גלעד ולהחזיר אותו חי הביתה. אבל הסיפור הזה של רון ארד לא נגמר, ספק אם אי פעם יהיה לו סוף. קודקוד לציפור, האם שומע? האם אתה בכלל עוד זוכר את מי שמתגעגע? זה לא חושך, לא, זה הזמן לחזור בו הביתה.